Okay, good morning, Shavua Tov. We're here in the Kahlon residence. On our left side, we have a mango tree. We saw the flower budding. Even though we have some mangoes starting to grow on this tree, we do still have the flowers budding in the back. On the right side over here, we have a lemon tree, and there's also on the lemon tree, still some of the lemons are starting to grow, but we still do see some budding and some flowers. This is perfect. This is, according to all opinions, two different trees that are both fruit trees, non-grafted trees, and we are at the first opportunity, being that it's the second day of Nisan. We're going to proceed with the bracha of Birkat Ilanot. This is the time of the year where it's right before the fruits actually come out, and we thank HaKadosh Baruch Hu for all of his beautiful creations that he has created for us, especially the fruits, as we said yesterday, which is God's candy. Fruits are God's candy. We are on page 632. After the prayer of the Birkat Ilanot, what we're going to do is we're going to make a very special prayer for all those who have passed away. All those who have passed away, we're first going to do men, and then we're going to do women. We're going to make the prayer. We're going to ask everyone to tell us, if you remember, if it's parents, grandparents, even great-grandparents, anybody that you would like to make a beracha for their neshama to be elevated, we will do so. So we're going to start on page 632 with the Lishem Yichud. Everyone can read along. Anyone who I'm reading too fast for could just follow, answer amen, and I'll have you in my Jerusalem Bezrat Hashem. Jerusalem. Okay. No, we don't need. That's fine. Okay, ready? Lishem Yichud, Kusha Berichu, Shchinte, Bid Hilo, Rhimot, Mod Hilo, Lachdat Yod, עוד ה, ועוד ו, ועוד ה, בכלל שלם שם קור ישראל, שם קור נפשות רוחן, שבועות המלחסים, יש משה נפשנו, רוחנו ונשמתנו, ומשים מקוראים להם. שמכלות עצלות בידי צעצייה, קופתי עצלות בידי צעצייה, הרי אנחנו מוכנים, מזומנים, לקיים מצוות הברכה, שתקנו חכמים, זיכרונם לברכה, על ראיית אילני דמלה בבה. ויעלה לפניך, אדוני אלוהינו ורבותינו, כאילו קיבלנו בכל החמרות הראויות לחבר בברכה הזאת וסודותיה, ותהיה חשובה ומקובלת ותוצאה לפניך בברכה הזו, לברר ולהעלות על ידה כל נפשי הקדושה המעורבים בצומח, לכל נפשות, רוחות ונשמות המגדולות בו, ואתה האל במידת טובך וחסדך הגדול, תאיר להם באור פניך ותשלים ברורם ותיקונם, בעריכם, תארם, רחמי צדקתך, תמיד גומלם. ויהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ורבותינו, שבזכות הברכה הזאת אשר נברך יקוים בנו מאמר, ראה ריח בני, ריח שדה, אשר ברכו אדוני, ומקבל שפע עשר הברכות ככתוב, וייתן לך הרים את השמיים, משמרי הארץ, רוב דגן ותירוש, שיעבדוך העמים, וישתחוו לך לאומים, הווה גביל לאחיך, וישתחוו לך בני אמך, אור עיניך ארור, ומבורכך ברוך. יהיו לרצון עם ליבי ביום פניך אדוני אצל גורים ואינו אמרנו אינו ארינו מעשי ידינו כל נערינו מעשי ידינו כל נאו ואינו אמרנו אינו אינו ארינו מעשי ידינו כל נערינו מעשי ידינו כל נאו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא חיסר בעולמו כלום וברא בו בריאות טובות ואילנות טובות לענות בהם מלא יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו, ורותינו שתעלינו, בשמחה לארצנו, ותנו מגבולנו, שם נקיים מצוות תרומות, מעשרות, וכל מצוות התלויות בארץ, אשר הנחלת לאבותינו, מארץ זבת חלב ודבש, ארץ אחרי מים, עיינות תאומות, יוצאים על קו בהר, ארץ צדה ושרה וגבר ותרה ולימון, ארץ זה שמן ודבש, כאשר ציווה איתנו, אדוני דרך על ידי משה עבדיך, אנא אדוני למען שמך הגדול, ואל חסדך עמנו, כי אמנו את הדבר אשר נתנו, על ידי משה עבדיך, ונתתי גשמיכם בעיתו. ונתן הארץ יבולה, ואת שדה יתן פריו, וישיג לכם דיש את בציר ובציר ישיג את זרה, פחתם לחמכם לסוב וישבתם לבטח בארציכם, ויקיים בנו את הדבר אשר ידעתנו על ידי ישעיה הנביאך. ביום ההוא יצא מלך אדוני לצבי ולכבוד פרי הארץ לגאון ולתפארת ולפליטת ישראל ונאמר שבאנו מתאים וישבו ובינת תאות הנמים ויאכלו ופניים וקיים בנו אשר הבטחתנו על ידי עמוס נביאך הנה ימים באים נאום אדוני וניגש חורש בקוצר בדורך הנביאים במשה חזרה וטיבו הירים עסיס ותמון גבוהים ונגונגה שבתה ושבתי את שבות עמי ישראל ובנו הרים ושבות וישבו ובינת תאות הנמים ושעדו את ינם ועשו גנות ואחרות
ותצילו את מרים, קיים בנו, אשר יצאתנו על ידי חסך חזיני ביחה, מבית יתרי העץ, ובאת השדה למען אשר לו, ניקו עוד הרפת רעב, מגויים, ונאמר, ועל הנחל יעלה על שפתו, מזה ומזה כל עץ מאכל, לא ייבול עליהו ולא יתרום פריו, לחודשיו יבקר כי מימר מן המקדש שהם יוצאים, היה פריו למאכל ועליהו תרופה, אלוהינו ואלוהי אבותינו, מלך רחמת רחם עלינו, לא מדיבי זרע שלנו, שובה עלינו במות רחמך בגלל אבות שעשו רצונך ונאבד ערך ותכרח, כונן בית מקדשך על מכונו, ולבין לא שמחים ותגרום, שם שם תחלתו, אשר כהנים לעמודם, ולבין דוכנם, ישרם, וזיהם להם, ואשר שם בהם. שם נעלה בני רעי ונשאר רבי לבניך, ושרפה ונגמר בכל שנה ושנה, כדודו בשלוש פעמים בשנה, ירא כל זכר רעי פני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר, חג עשות, חג שבות, חג סוכות, לא ירא פני אדוני אלוהיך, איש כמעט נת ידו, כברך אדוני אלוהיך אשר נתנך, ותמלוך אתה הוא אדוני אלוהינו, ירא על כל מעשיך והעד, שלוש כאן גבודך, ובראשונה יבין לגבשך, כדודו בדברי קודשך, אמלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון דור ודור, הללויה, יש חברה נכתב שם לשבטים שבדיה עדות לישראל עדות לשם עונה כי שם ישבו חיסון במשפט סמכות לבית דוד ולשם ירושלים איש רבי ושם מלך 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 ספרה נשלח למען בית אדוני אלוהיו בבקשה טוב לך turn to page 10 for פתיחת אליהו הנביא page 10 פתיחת אליהו הנביא it's a great סגולה to say פתח אליהו הנביא at this point right after the mitzvah of saying the bracha Birkat Ilanot and right before doing the special prayer Le'eloi Neshama to the raising of the souls of all the deceased. קוננהו פתח אליהו הנביא זכור לטוב ואמר ריבון על מין דן תוכחת ברח בשומן אנט וילה כולי נצמח קוצבינית מה חשבת מזבח כלל אנט ודפי כסף תיגונית ומכירן לא נסת ספירן דת אגב לא נלמיד ציטימין דדה איתגליאן ועל מין דת גליאן און יחסיית בני נשח ואנט ודקה שינו ולכן לא וכין דת ברגב כל מנדה פלישחן בן אברי מילן עשר שיב כאילו איך נשבח מילן עשת ספירן ינון עזמין קצרן על קצר חברי ואנטו דן היגלון ולת מנדן היגלך ללילה ולה לכתב לה מכל ספירה לבושים תקנטלון מנמנה יפחי נשבטים לבני נשא וכמה גופים תקנטלון להתקראו בגופה לגבי לבושים נבחסיין הלהון קראו בתיקון הדה חסד רבינה גבורת רואה שמאלה תפארת תקופה נצח והוד רנשוקים סוד סיומת הגופה עוד ולקודש מלכות פי תורה שבירה תתבין לך חוכמה עמוכה היו מחשב מנגב מנה ליבה ובעל לב מבין ועל ידי תלם כתיב אני צורת אדוני אלוהינו כתר אלוהינו יום כתר מלכות ועלה יגמר מגיד ראשית אחרית ויהיו קר כך דעת יפירה מלגב יהיו אותיות ועוד ה ועוד בב ועוד ה ויהיו אור חצילות יהיו שקיו בידת אילנה ודרוי ועל פועם היד אשכן אינה ואת ביתה ואיו שקיו ריבון על מין אנטו אילת העילות וסיבת הסיבות אשכן אינה ואו לביו ואו לביו אילו כנשפתה לגופה ויהיו חיים לגופה ואח לדמיון ולת יוקנה מכל מעט יפגע בפר ספק מנהון שמשה וסיירה ובים זלה ובער עין היינו שעין בגין את הלב ועזבין וחיוון ואופין ואורין ואירין ונמשה וישנות לשמודיה והון אילאין וכי זה הגון והון אילאין נעים צריך שמודיה נוירה ותק ולת ידה בכלל ובר מנח לתיכות הבינה אבת התאם ואנת שמודיה אדון הכולה עוד סבירם קוץ עד איתה שם ידיעה הון יקריו מלכה ואנט לך לך שם ידיעד, אנט הוא ממלא כל שמן, ואנט הוא שלימוד איפה להו. וחד אנט הסתלק מן ההון, שתי ערוך הוא להו, שמן, כגופה בין הנפתה, ואנט פקים בינה בחומה ובדה. אנט הוא מבין בינה ובינה ובינה יתיה, לך לך אתה יתיה, אלה שמודיעה, וכבר ותדח, לבני נשא, וחצה לא נך, היא גלמה בדינה ברחמה, היא רוצה לגבי משפט כמו עוד ההון, לבני נשא, דין אי אוכלה, שעד המשא וסיידה, צדק מחלה אבל לא תעית לך צדק ידיעת יושדין ולא משפט ידיעה ביום רחמם ולא מכל ידן מילן מגדות כלה על קום רשמון מתחלשו מדין הדה והרשתה לעית לך בגלל הארץ ימרים על ידה ועד ראי תהי רשו לגרעה לשום בר ענש עד כאן קאמרי בשמון ותח למר וחד עונה הגדולה והגבורה ותבר ונעשות ידעי נשמעו ירון דמחיין דחברון ראים ובנאי תרערו משנה תיכון קיצור השנה עפר אילן אינו צדיק היד אינו מסתרה דהוד יתמר ארבע נשנה תביאר להבינו מתים אין דה יתמר בהון קיצור השנה עפר ימי אמנה אנד אבא
Going back to page 634 towards the bottom. ריבונו של עולם, קבל באהבה ורצון כל רוחנו, כל רוחות הצדיקים הנראים על גבי שלוש חומות של גן עדן, המצפצפים בקולם כציפורים, בכל בוקר ובוקר מחכים, מרים את שמך מלכנו, ומעתירים עלינו בית ישראל כרדים, גם ציפור מצא בית, ונדרי תניעת תירתם, ותהיינה אוזניך לשבות עליהם תירתם של רחמים, ותפרוס עלינו סוכת שומר רבות הגננו, וצדווה מלפניך עוד רחמנו את חיינו, חיים ארוכים טובים, תוקנים, חיים של שלום, חיים של ברכה, חיים של טובה, חיים של פרנסה טובה, חיים של צילות עצמות, חיים של פעם ירחד, חיים שאין בהם שושה וכלימה, חיים של עושר וכבוד, חיים שבנו אהבת וחד תורה ויראת שמיים, חיים שתמלא כל משרות ניפנו תפעל לחברתך, אל מלא רחמים מגדל נחסתך, על נפשות ורוחות ונשמות עצר צדקים, ועלב יבוא יגיע וירא וירצה וישמע ובקד וזכר, זיכרוננו וזכרון אבותינו, זכרו לטובה ולברכה, חיים חסרים, חיים שלום, וברחמיך רבים תגדיל, חסדך עליהם ותמתיק גבורתך עליהם, ופאר תפילתך עליהם, ותשמעים יצחך עליהם, ותפרוס הודיך ודרך עליהם, ועיר ברית שלומך עליהם, ותקלה מלכותך עליהם, ותושיבם, ובסדר עליון וצדקה שדאי תלוננו, קץ הימין תעמידנו, תעמידי מנחל עד עליך תשכם, ובצרור החיים, ותצרור נשמתם, ותשים כבוד מנוחתם, ותרווה עליהם עד שלום, ותפתח להם שערי אור, שבעת הימים, שערי באר מים חיים, שערי גמילות חסים. שערי דרור, שערי החלות עליונים, שערי בעתו, שערי זוהר הרקיע, שערי חסדרים, רים קולבון, יקר ונעים, שערי טובה, שערי שוליים העליונה, שערי חבוד, עציב עיקר, שערי לקח טוב, שערי מצח הרצון, שערי נועם עליון, שערי סודות האצילות, שערי עץ חיים, שערי פנים, מאירות, שערי צור החיים, שערי קירום פנים, שערי רצון, שערי שבילה עליון, שערי תקווה טובה, אנא אדוני חוס, וחמוד רחם, רחמך וחסדך על כל נפשות ורחות ושמות של ישראל שנפטרו מהעולם הזה, ברכם תרם לכם מסך דרך דוד גומרם, ותהיה מנוחתם כבוד, מנוחת שלום אשכנו ידע, ותקיים בהם מקרא שכתוב, ונחחת אדוני תמיד, והשביע בעצת צורכות נפשך, ועצמותיך יחליט, היית גן רבה, וכמוצא המים אשר לא יחזבו ממאב, וירו אברחמן, סלמן תורתך הקדושה, מן שמותיך הקדושים הקדומים בה, והרמוזים בה, מן זכות אברהם מתם יעקב משה ואהרון יוסף ודוד ותחוס ותחול ותרחם ולא ברחמך הסדרה על כל הנפשות ורוחות ומשגמות שלא עצרו חווח לבון מנוחתם ועל כל נפשות ורוחות ומשמות ומגרעים ודומם צומח בעל חיים בלתי מדבר ובעל חיים מדבר ותאל הנוצר חזן ערבים וטובך הגדול תשמיע שפע להם לאור ואור החיים ותן להם כוח ועצל ואומץ שיתבררו ויתוקנו כראוי כל פריך תשנים ברורם ותיקונם במהרה ותצילם מכל צר ואויב ומקטרג ויעמדו ויצא יושר תמליץ טוב עליהם ותעשה עמהם חסכי חדר דרכך לעשות חסינם בכל דבר הדור אנא בכוח כדורת המלכת עתיר צלווה כאפר אם אתה חסכי גנורה נהג ירוד השם כתבו בשמה ברכם חסים חסים קדוש ברוך תוכחה נלך יחיד גאה נלך בסוכר נלך שבתנו קבל ושמע צעקתנו דעת נמות ברוך שם כמו חרבה
אנא בחסדים גדולים יאיר ותפארת צדיק, כי אין רצון עליון של תמים נקודות, נקווה גדול דודים ישולם כדת שלהם, יאור וטיפת רחם וצדיק תמים שקוט וגדקת אלינו, חמים חילינו כבילו ברכתו, וכנוע מיליון, ימדי כוג ובורות מעורר ועולה זיווג קדוש, שביל כל יסוד צדיק יוטמים ברוך אדונה, ברוך שם כבוד מלכותו, לעולם ועד. ביחד אמר שאמר, צג וספר חוץ לכל ישראל. תפי חל חלבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה בידי.